לא כולם אופציות פרק. זה ניסיון אחרון שלי לנצח אותם אחרי ההפסד המפגר הזה שהפסדתי פעם קודמת, שזה היה פשוט דפק, מן. זה כאילו המחשב אומר, לא, אני לא רוצה שנצח. כאילו, לא, fuck you, מן. אתה לא מנצח את החרא הזה. אז בואו נראה מה יקרה. אופה, זה עשה יפה. כבר התחלנו ביתרון. אז אני יודע, הבאה האחרונה, אם לא, אני fucking rage quit this game, וזהו. כאילו, קורה פה. תודה על הכדור. סל. לא. פיט. יופ. נייס, זה סל יפה. שש, אז בינתיים, אוקיי, תן לנו בהובלה. לא אוהב זה תמיד טוב. או, פאקסן. או, וואו, וואו, וואו. תנק יו, מן. פלו. מה זה החררה הזה? נופ. מי גאד. שוכח את הכדור. אני משלח את עצמה, כל סבבה, כל רגוע, פאק. נו, תן לי את הכדור, מה זה מפגרים? איזה קבוצה מפגרת? פשוט לא, אני לא לוקח את הכדור שהם מתרופק בזה. כן, נו פאקינג מוב דה בול. לא, פליפ, לא. לא, אופה. אופס. אומייג, ארבע. בואו ניתן להם 20 נקודות וזהו. לא. יש לי את כדור הכוח. כדור הכוח הוא מאוד חזק. נייס, כל הכבוד להם. יאללה, כדור הכוח. אופס. חייב לקחת את כדור הכוח. חייב לקחת את כדור הפאקינג כוח. קח את כדור הכוח בכל מחיר. טוב. נרמיינד, לפחות אני עדיין בדבר הזה שאני קרוב ועלה בסיפור. לא. או, וואו, וואו, זה היה קטן, זה היה באמת יפה. לא. כן, אני מוביל בצורה מכובדת, יש דקה, אני עדיין, כמובן שהם יכולים להשוות את זה כי אי אפשר לדעת מה יקרה איתם, אבל לפחות יש לי תקווה. מה קורה פה? יכול להביא את הכדור? מה קורה פה? כל השטריקים האלה שהוא עושה. סתם מושכים זמן וזה בשבילהם, כי אני בסופו של דבר המוביל בו והם מושכים זמן, הם לא עושים פסלים, אז כאילו, אוקיי. טוב, שיחו זמן, אני בסדר עם זה, כאילו, מה קורה פה, מה זה היה? אני מושך זמן, פאק דיס שיט. הכל סבבה, הכל רגוע, מה קורה? מה קורה עכשיו? כלום. יש לי הרגשה שאנחנו ניצחנו את זה. פאקינג הרגשה שאנחנו מצחים את זה. ניצחנו. פאקינג פיינלי, צוחקים עליהם, פאק יו. טוב, לא ספיתם, כשנהייתם סוף סוף ניצחנו. פשוט פרק הבא, יאללה ביי, להתראות.